עכשיו שמעתם על אומנים, אומנים, שמעת על אומנים, ציירים, אנשים שעוסקים באומנות. למה בדרך כלל אנשים שעוסקים באומנות זמרים, מוזיקה, למה בדרך כלל אנשים כאלה אין להם כסף, בדרך כלל? אין להם כסף? כן, את אומרת איך זה יכול להיות, הרי הזמרים שאני מכירה, יש להם כסף, נכון? לא, תפריד בין זמרים לזה, לאומנים... לא, בוא נדבר רק על מוזיקה, בוא נדבר רק על מוזיקה, עכשיו רק על מוזיקאים, סבבה? את אומרת, הרי רוב המוזיקאים שאני מכירה, יש להם כסף, אבל למה את מכירה אותם? כי יש להם כסף, כי הם מפורסמים. הם לא אומנים? זה לא אומנים שאתה מדבר עליהם, לא? לא, אני מדבר עליהם. הם לא אומנים, זה לא אומנות, לשיר שירים זה לא אומנות? אוקיי, ציירים, אפשר להתעשר מלהיות צייר? אוקיי, השאלה המהותית שלי, למה כאן אנשים באומנות קשה... למה קשה לעשות כסף מדברים אומנותיים? למה? הם עושים את זה בשבילם יותר. אה? למה אנשים קשה, למה אנשים, אתה אומר לו, מה אתה אוהב לעשות בחיים? אני אוהב לנגן. אוקיי, מה אתה רוצה לעבוד? לא יודע. אוקיי, בוא נמצא משהו שאתה טוב בו ושאתה אוהב אותו. תראה, אני טוב בלעשות מוזיקה ואני אוהב לעשות מוזיקה. אז אולי תעשה כסף בלעשות מוזיקה, בדרך כלל רובם לא מצליחים להתפרנס מזה. למה? מה הסיבה? מה שמעניין אותם זה... מה זה אומר? מה? הם לא מוכרים את זה, הם לא חושבים איך אחרים ירצו את זה. הסיבה שקשה להרוויח כסף מאומנות היא בגלל שבאומנות יש לך כאומן state of mind של בא לי לעשות מה שבא לי. אוקיי, בשביל להרוויח כסף אתה צריך לעשות את מה שהלקוח מוכן לשלם עבורו, זה לא קשור למה שבא לך. כשאתה מייצר ברזים, אתה מייצר ברזים לפי מה שהלקוח רוצה לקנות ברזים ולפי מה שאתה חושב שתמכור ברזים ולפי התמחור ואתה מייצר את הברזים. כשאתה מוכר נעליים, אתה מייצר נעליים לפי הצורך של הלקוחות. אבל כשאתה אומן, כל הכיף שלך להיות אומן זה שאתה יכול לעשות מה שבא לך. ולעשות מה שבא לך, תפיסתית זה הפוך מלהרוויח כסף. בדרך כלל, בממוצע. כי בדרך כלל כשאתה עושה מה שבא לך, אתה לא עושה את מה שממיר כסף. אתה קם בבוקר ואתה חושב, איך אני יכול לעשות מה שבא לי? איך אני יכול לתת לדמיון שלי להתפרע? זה כמו מגרש משחקים, שזה לגיטימי, אבל מלשחק לא מרוויחים כסף. כי אם האומן היה אומר, יש לי ידע מסוים, ועכשיו אני אבדוק מה הם רוצים, ואני אתאים את עצמי למה שהם רוצים, אז הוא ירוויח את הכסף, אבל אז מה אומר, אבל אז אני לא עושה מה שבא לי, אבל אז אני יכול ליצור מה שבא לי. נכון, ולכן אתה לא יכול להתפרנס מזה. או לפחות תמצא את האיזון באמצע, אבל תפיסתית, ה-state of mind של אני רוצה לעשות מה שבא לי, הוא הפוך מלהתפרנס. כי בשביל להתפרנס אתה צריך לעשות מה שבא ללקוח, לא מה שבא לך. הבנו? שאלות? משהו?